הכירו את לוטם, בת 20 מתגוררת באנדור פקמצית בחיל האוויר. לוטם התגייסה לתפקיד בגיל 18 ועברה קורס בבסיס עובדה, שם למדה כיצד לתפעל את חדר המבצעים בשגרה ובחירום. הכשרתה של לוטם ארכה כחודש וחצי, אשר חצי ממנו למדה עם כולן, ובחצי השני התמקצעה במערך הקרב אליו שופצה. כל ססון וכל שמחה, מוסמכת חדשה! המשמרת של לוטם מחולקת ל-12 שעות, שבהן היא אחראית לריכוז המידע, הכנת חומרי עזר והפעלת הפעילות המבצעית. ללוטם יצא לקחת חלק ב-91 הזנקות ייעוד בשנה האחרונה. כשלוטם סוגרת שבת, 1 ל-4, היא כוננית למקרה חירום, בין הפעילויות. יש גם זמן להווי בטייסת.